אורלי לא הייתה גוררת אותי למסיבה היא אצל דורון? אני ונתי לא היינו ביחד. דניאל, כמה פעמים אני צריכה להגיד לך? חיים פעם אחת, צריך לנצל את זה עד הסוף. פתאום קלטתי את נתי רוקד מאחוריי. רוצה אולי לצאת קצת החוצה? נתי ליווה אותי הביתה, וליד הדלת שאל אותי אם אני רוצה לבוא איתו מחר לים. אז איך זה להיות בחורה בכיתה י' כשלחבר שלך יש רישיון? את לא צריכה לקחת אוטובוס אחרי בית ספר, כי הוא בא לאסוף אותך. כשהוא מתחיל לעשות שטויות על הכביש ואני כזה אומרת לו שיזהר, אז הוא כזה יורד עליי שאני כבדה. אמרנו לך לחזור בשעה 12:30, לא ב-2. טוב, בסדר! ניקח מונית, נלך ברגל, לא נצא בכלל, יותר טוב נסגר בבית. קולטת שאנחנו כבר שנתיים ביחד? רציתי למות מרוב התרגשות. איך הוא זכר? בנים אף פעם לא זוכרים דברים כאלה. אני הולך לקבל לוחם מצטיין. אני מתארת לעצמי שאם לא היה קורה מה שקרה, נתי היה יכול להיות גם סטודנט מצטיין, איש עסקים מצטיין, אבא מצטיין. אבל היה הדבר אחד שנתי לא הצטיין בו. אורות של מכונית הופיעו מולנו, ואני אמרתי לנתי שתחזור לנסוע מאחורי המשאית. די, דניאל, אל תלחיצי אותי, יהיה בסדר. אז טיפשה הייתי. הייתי צריכה להגיד לו לעצור ולרדת מהאוטו. פחדתי שאם אני אעשה כזה דבר, אז אני אראה הכי לא זורמת. תאונה קטלנית אירעה לפני כשעה בצומת חולון בהתנגשות בין שני רכבים. בתאונה הרוג ושלושה פצועים. איך את אומרת, אורלי? חיים פעם אחת?